דברים שתלויים מאחורה? כן. רוצה תוקף את זה, שאתה שמה קצת ברקס. זהו. אני לא יכולה, כאילו... לא, החיים שלי, אם את תוקפת, אז זה לא ברקס. לא תכננתי לבוא. עכשיו אני מתנהל. אם את תוקפת, את שמה גז. כי היה בנייה ולא רציתי לגור בבנייה. את לא יכולה לבצע עיקוף אם את נוסעת לאט יותר מהאוטו שאת תוקפת. לא, אני לא רציתי לעשות בנייה בעיקוף ולשם ברקס. בעיכול. לא רציתי. מה התכוונתי? בגלל שהיינו באמצע בנייה. אני מבין בפעם הראשונה שאתה אומרת, סעים שלי עכשיו. אוקיי. חשבתי שאתה לא הבנת. שמעתי מעולה. ובגלל זה שמתי את זה אחרי הברק. הברקס היא צריכה לשים רק בגלל שהתקרב שם פונית היו, שהוא נסע לאט. אבל מה שאני אומר, לא צריכה לשים ברקס, צריכה לזרום לנתיב השמאלי. אבל זה היה באמצע סיפור. כי ברקס, ברקס, מאוד יקר להחליף. אתם משתמשים בברקס, אבל רק כשחייבים. מאוד יקר למה? ברקס, ככל שתשתמשי בו יותר, הוא ישחק מהר יותר, ואז ההחלפה תהיה מהירה יותר, ואז הוא יקר להחליף. לא, מה לעשות? זאת אומרת, להשתמש בו כמה שפחות, רק שאת חייבת, לא סתם להשתמש באקראיות. אבל לא חושבת שמשתמשת. כן, סתם. לא, זה לא היה סתם, יש לך סיבות, כן, אבל זה לא מנע תאונה או מנע... אם לא הייתי שמה, לא הייתי... זה אחד, זה לא לנתיב השמאלי ולא לעבור אותו, אבל בסדר. אולי זה דברים, אולי זה משהו שיבוא לבוא. לא, זה רק דברים דרייתי מדי קצת. נציג לך דברים שישפרו לך את הנהיגה על הכביש. צריכה לעבור קצת בנהיגה. כי גם הימני הוא ל2+, אנחנו 2, אבל תכלס עדיף. אנחנו קרובים ממש. איך אני מנתקת את זה? מה? מה? את האיתות. אתה יכול לאיתות כמה זה עזר. זה טריקים של פעם, אבל לא... זה הפרניסים. נכון, אבל לא משהו. אולי פעם תשים דיפ האוס וזהו. תעשו פלייליסטים של גאווה. כן, ראיתי